Important vocabulary to understand the news about the war. חיילי מילואים. חיילי מילואים. ישראל גייסה 300,000 חיילי מילואים. ישראל גייסה 300,000 חיילי מילואים. מחבלים. מחבלים. אלפי מחבלים חוסלו מאז תחילת המלחמה. אלפי מחבלים חוסלו מאז תחילת המלחמה. חטופים. חטופים. יש כ-135 חטופים בעזה. יש כ-135 חטופים בעזה. מלחמה. מלחמה. המלחמה בישראל עשויה להימשך חודשים רבים. המלחמה בישראל עשויה להימשך חודשים רבים. הפסקת אש. הפסקת אש. ההפסקת אש תתחיל ביום שלישי. ההפסקת אש תתחיל ביום שלישי. מקלט. מקלט. כשיש אזעקה, צריך להיכנס למקלט. כשיש אזעקה, צריך להיכנס למקלט. נשק. נשק. ארצות הברית תספק נשק לישראל. ארצות הברית תספק נשק לישראל. חיילים. חיילים. 4 חיילים נפצעו בקרב היום. 4 חיילים נפצעו בקרב היום. גבול. גבול. הגבול בין ישראל לעזה נפרץ. הגבול בין ישראל לעזה נפרץ. פיגוע. פיגוע. היה פיגוע בירושלים היום. היה פיגוע בירושלים היום. מטוס קרב. מטוס קרב. ישראל תקפה בעזרת מטוס קרב מתקדם. ישראל תקפה בעזרת מטוס קרב מתקדם. שדה קרב. שדה קרב. חיילים רבים נפצעו בשדה הקרב. חיילים רבים נפצעו בשדה הקרב. חיל האוויר. חיל האוויר. חיל האוויר הישראלי הוא החזק ביותר במזרח התיכון. חיל האוויר הישראלי הוא החזק ביותר במזרח התיכון. הסלמה. הסלמה. יש הסלמה בגבול בין לבנון לישראל. יש הסלמה בגבול בין לבנון לישראל. תקיפה אווירית. תקיפה אווירית. ישראל פתחה בתקיפה אווירית בעזה. ישראל פתחה בתקיפה אווירית בעזה. שלום. שלום. אנשים רבים מתפללים לשלום עולמי. אנשים רבים מתפללים לשלום עולמי.